מצלם, ארנולד ההוא. ארנולד זה ארנולד. זה שמצלם הוא שווה את זה, מודפאקה. זין על מי שמצלם. בתחת, לא פסה שגה בבוזי קצ'ל. קצ'ל, מי שמצלם קצ'ל. בוזי ולא פסה שגה בה. ספיק לך? ועכשיו לתמונת הדוג. קיצור, הפלאפון הזה לא פועל, אני זורק אותו לפח, הוא שווה 2 שקל. הוא ביקש אותו בתחת, זה שמצלם, ביקש שמכניסים לו את זה, בתחת. איזה פלאפון, עוד מסתובב איתו. זין עליך. Everybody silent. Punish. די, משוער את המון, בטח אתם תמר את זה. טוב, אתם רוצים ללכת? תלכו עכשיו. רק שאני מצלם אותו. מישהו, חכה לטלי. טלי, ניגה. קם לטלי פתאום. טלי, שכחו לקובות. אבל שימי משהו למעלה, קל בחוץ, נשמה. לא, היא תשחק כמו כלב. תהיה חולה.